לאליפות ישראל בדקה. אני מזמינה שניים במקביל להשתתף בתחרות. תקשיבו טוב, מה שאנחנו עושים עכשיו, קודם כל אתם צריכים לעודד את הקבוצות שלכם, כי תכף התור שלכם יגיע. כל הקבוצה צריכה לקום ולעשות את המשימה יחד, אבל אתם צריכים לעודד את חברי הקבוצה שלכם. 4, 3, 2, קדימה, חצי דקה, הלאה, קצב, חצי דקה. רק בן זוג אחד יפה, הלאה, זוז הצידה, אתה מזכיר לקהל. הלאה, לעבוד בשתי ידיים יחד. חבר'ה, תעודדו את הקבוצות שלכם. 48, 47, 46, הלאה, וואו, קבוצה סגולה מובילה חבר'ה, זה יותר מהר, הלאה, מעולה, 36 נתכונן להחליף, 35, 34, 33, 2, להחליף, תפסיקי אותי, הלאה, 26 שניות, דוד זה תכף מתפרק, כפיים עליך, הלאה, קדימה, טוב מאוד, תעמוד קדימה, הלאה, 8, 7, 6, 5, לעצור אם צריך, 4, 3, 2, אוקיי, מחיאות כפיים ככה, מקום ראשון, אנחנו נותנים 6 נקודות, לקבוצה של הכתומים, מחיאות כפיים, לא 6, זה יהיה 10 נקודות, 8 נקודות לקבוצה הסגולה, ויש לנו 6 נקודות לקבוצה